נגיף הקורונה הצליח כנראה לבלבל גם את שרי הממשלה, אחרת אין הסבר למה שהתרחש היום בחורה. בחצות הלילה התבשרו התושבים על שהסגר שהוטל עליהם בשבוע שעבר הוסר. התושבים דווקא מאוד מרוצים שהסגר בוטל, כי הם הפנימו בעצמם שלא צריך הסגר בכדי לשמור על עצמם. הם קיבלו את ההסברה המתאימה והם שומרי חוק והם שמרו על הנתונים והם שמרו על ההנחיות גם בימים של ההסגר והם ממשיכים לשמור על ההנחיות גם לאחר ההסגר. אלא שהיום בשעות הצהריים התכנסה ועדת השרים והחליטה לאשר את הסגר מחדש. הסיבה לשינוי הזה נעוצה בלחץ שהפעילו גורמים בעיריית ירושלים ובית שמש שביקשו להסיר את הסגר בשכונותיהם. אתמול הובאה ההחלטה להמשיך את הסגר על חורה עם כמה שכונות חרדיות בערים נוספות ברחבי הארץ, והיום לאחר שבוצעו תיקונים הוסרו השכונות החרדיות מהרשימה וועדת השרים אישרה סגר רק על חורה. הסגר באמת מבחינת משרד הבריאות התחיל ביום חמישי בלילה. אנחנו החל מיום ראשון האחרון התחלנו לסגור את השכונה בשיתוף עם ראש המועצה ופיקוד העורף. בעצם הקמנו פה מחסומים וניתרנו את האוכלוסייה שיוצאת ונכנסת, כי הבנו שיש בעיה שהולכת ומתרחבת והיא תתגלה תוך כמה ימים, שבעצם יקצו פה את כמות הבדיקות המתאימה. וכשמסתכלים על המספרים אפשר בהחלט להבין למה. ביום ראשון בשבוע שעבר היו 90 חולים, לאחר שלושה ימים המספר טיפס ל-120, והיום כבר עלה ל-145 חולים, 70 מהם הועברו למלוניות. איך שאני שומע ואיך שאני חווה את השטח, הם נמצאים באמת בבידוד, הם שומרים על הבידוד, שומרים על ההנחיות, ו... והיום משרד הבריאות התחיל אפילו בביצוע בדיקות החלמה ראשוניות, ולדעתי הוא הגיע לבדוק בערך 20 אנשים, והכל הלך חלק, הכל הלך ללא תקלות. הסרת הסגר אתמול עוררה את זעמם של תושבי מיתר, היישוב הסמוך לחורה, והם הציפו את הרשת בפוסטים הקוראים שלא להכניס את תושבי חורה ליישובם. לצערי, אני מוכרחה לומר שכשאנחנו מסתובבים בדואר או בכל המקומות האלה, הם אינם שומרים לא על מסכות ולא על הכללים המקובלים. וזה מעלה בהחלט את החשש מפני הידבקות חוזרת אצלנו ביישוב. הם מסתובבים בינינו ואין לי בעיה עם זה בימים רגילים. הם בסדר, הם אחים שלנו, הם נמצאים יחד איתנו כל הזמן, הם חיים בתוכנו, אבל כרגע זה מקרה חירום. כרגע מה שקורה זה ש... פשוט הם מסכנים פה את כל האוכלוסייה. שוטרי מרחב נגב והמחוז הדרומי של המשטרה נותרו בשכונות בחורה גם לאחר שהוסר הסגר. הם ימשיכו בחסימת שכונות 9 ו-10 שבהם מרוכזים החולים עד ליום ראשון בשבוע הבא.